המטרה שלנו הייתה לברוא עולם שכל אישה תוכל להיכנס אליו, להתחבר למותג ולהרגיש שהיא נמצאת בתוך חוויה חושית. אישה בלי גיל שיכולה להיות הכל, ילדותית ובוגרת, נשית ומינית, סוערת ויצרית, או חסודה ומתנזרת, בכל רגע, בכל שעה, בכל יום, תלוי במצב רוח, תלוי בחשק, תלוי ברצון. היא עומדת כאן ביום ההולדת הראשון של המותג, נרגשת על דמעות, לראות איך החזון הזה הוגשם ואיך הוא הולך ומתפתח. בסך הכל החנות, לא רצינו חנות, לפתוח חנות רגילה פשוטה של עוד חנות נוספת של הלבשת תחתונה. אז חשבנו על איזה רעיון של הקונספט של החנות, שהוא פנטזיה אינסופית, שזה נותן לנשים להרגיש כל אחת מיוחדת בעצמה. לכן אמרנו שזו אליס. אליס שזו אישה ללא גיל, ללא מידה. אליס זה מישהי שמרשה, באיזה מידה שלא תהיה, שצריכה להרגיש בנוח, זה האור השני שלה, שלא משנה מה, באיזה מצב רוח היא נמצאת, יכולה, לפי המצב רוח שלה, להתאים לה את הלבנים. עכשיו, עצרנו בפנטזיה של אליסה מארץ הפלאות, שזה הכי אישה, הכי אישה נשית, וזה אין סוף פנטזיות. גם זה השלב שאנחנו באמת, כל לקוחה שנמצאת אצלנו, כל מי שנכנסת לחנות, היא מרגישה אחת ויחידה, אחת ומיוחדת, היא מרגישה מלכה ונסיכה. שאלה האחרונה לקובען, אנחנו מאחרים אולי למסיבת התה? מה שאנחנו מאחלים זה שניפגש פה עוד שנה, כולנו ואפילו יותר, ונמשיך לחגוג לאליס, ושהרבה נשים יקנו לבני נשים, ושהגברים גם יתנו להם ככה מתנה, ויקנו גם להם. מה עם מסיבת התה? אתה מזמין אותם להצטרף למסיבת התה? יהיה מסיבת תה, ויהיה לא רק תה, יהיה גם קצת אלכוהול, אבל זה תוריד בעריכה.